ברוכים הבאים למשכן לילה, ברוכים הבאים גם לראש הממשלה בנימין נתניהו, לשר האוצר משה כחלון וגם לשר הכלכלה אלי כהן, ששמחו השבוע לשפל שהוכרז באחוזי האבטלה. נתון מדהים בהחלט. לפי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שיעור האבטלה במדינת ישראל עומד על 3.6%. נתון דומה נרשם רק בשנת 1978 לאחרונה. מזכיר לכם, אלו הם ימי תחילת שלטון הליכוד. לקח לממשלות ישראל 40 שנים לשחזר הישג שכבר היה לנו, אבל ניחא, שמחים. כמו כן, חשוב לציין, אל מול הסיפור של המספר היפה של האבטלה, 3.6%, איפה המספרים הללו נמצאים? אז ככה, זה לא בדימונה, שם אחוז האבטלה הוא 12, גם לא באקו, 14.4%, אפילו לא בבית שאן, שם יש 9% של מובטלים, ולסיום ירוחם, שם יש לנו כ-11% של מובטלים. אז בחייכם, ספרו לי, איפה אין אבטלה במחוזותינו העשירים של מדינת ישראל? מה עם הפריפריה? זה מתחיל להיראות כמו, נו, גניבת דעת. וממש לפני שעוד מישהו יצא בטופים ובמחולות על המספר הנפלא הזה, אני שואל מה עוד לא מספרים לנו. ממש כמו הגירעון בתקציב או דירות לכולם שלא עבד, אני כבר לא מאמין למה שמספרים לי ובודק הכל. אז ככה, נכון שיש יותר אנשים עובדים, האבטלה ירדה, אבל יש הרבה יותר אנשים שעובדים במשרות חלקיות. מה זה אומר משרות חלקיות? ובכן, זה אנשים שלא עובדים במשרה מלאה כי לא נותנים להם יותר שעות. כתוצאה מכך, הם לא יכולים לצבור שכר מספיק לפנסיה, לביטוחים, להוצאות מחיה בסיסיות. כיום יש לנו יותר ויותר אנשים שעובדים שעות על שעות במשרות שאינם משרות אקדמיות או ניהוליות, והם מרוויחים, אם אפשר לקרוא לזה מרוויחים, שכר נמוך מאוד. כלומר, עובדים קשה, נמצאים במעגל העבודה, תורמים לחברה, אבל בקושי מצליחים להתחיל את החודש. לא לגמור אותו, להתחיל. אלו נקראים בשפה מודרנית עובדים עניים. נתוני האבטלה הנמוכה לא מזכירים את האיש שמקבל טלפון מהבנק, את האישה שאוספת שקל לשקל כדי לקנות פעימות למונה חשמל, כי מצבה כה גרוע עד שאינה יכולה לצרוך חשמל כמו כולם. בסוגריים, חברת החשמל ממשיכה לנתק אנשים מהרשת, למרות התחייבות שלה שלא תעשה כך. את הפנסיונרים שעושים שיקול האם לקנות תרופות או אוכל, את זוג ההורים שיוצאים לעבודה מהבוקר עד הערב ומגיעים ביחד ל10,000 שקלים, את החד-הוריות שמרוויחות עוד פחות, כי נשים מרוויחות פחות מגברים, והיא גם המפרנסת היחידה בבית. ואם היא מגיעה ל-6,000 שקלים בחודש, מצבה ממש טוב. הנתון היפה הזה של מעט מובטלים הוא אכן שיפור, אבל הוא לא מספר את האמת על העובדים העניים, על אנשים שאין להם ברירה אלא לחיות כל הזמן במעגל של חרדות ופחד, בתהיות איך ישרדו את החודש. בתוך העובדים האלו, העובדים העניים, תמצאו את אלה שעבדו שעות על שעות כדי להגדיל את השכר בכמה מאות, וזה אם יתמזל מזלם ומקום העבודה שלהם אישר להם את השעות. לא תמצאו את האנשים שמחשבים שקל לשקל לתשלום חשבונות, ובטח לא את מי שכל חייו עסוק בלבקש סיוע מחברים או אפילו זרים בשביל להכניס כמה דברים למקרר הריק שלהם. לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, השכר החציוני במשק הוא כ-7,400 שקלים. שליש מהעובדים במשק מרוויחים פחות מ-5,000 שקלים בחודש. השכר הממוצע במשק, נכון להחודש, הוא 10,800 שקלים. זה שכר יפה, ממוצע כזה. אבל הבעיה היא ששכר זה נמצא באחוזון ה-68 של ההכנסות. זאת אומרת שכ-70% מכלל העובדים במדינת ישראל מרוויחים פחות מהשכר הממוצע. למה? כי למעלה עושים חבילות ולמטה מתים מרעב. אדוני שר האוצר, אדוני שר הכלכלה, אני יודע שאתם מכירים את האנשים הללו. אתם גדלתם ככה. בסביבת ילדותכם יש עדיין אנשים שעובדים בכל עבודה שנותנים להם, אבל וואלה, אין כסף לחיות.
הם סומכים עליכם, הם יודעים שאתם מכירים את הסיפור שלהם, את המצוקה שלהם, הם יודעים שראיתם בעיניים את המשפחות שלכם בקשיים כאלו, והם מחכים שתעשו משהו שיושיע אותם ויוציא אותם ממעגל ההישרדות, מלהיות עובד עני בישראל. תסתכלו עליהם, הם מחכים לכם, מחכים שתעשו שינוי, שישפר את תנאי העסקה שלהם, שיאפשר להם לחיות במעט כבוד ולחלום שיהיה להם כסף, לשלוח את הילדים שלהם לקבל השכלה גבוהה, מקצוע שישחרר אותם מהעבדות. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות, כנסו לפייסבוק שלנו ותעשו לנו מסיבת צפייה, כי זה הכי שווה. תעקבו אחרינו באינסטוש וגם בטוויטר, וכמובן, תודה לטל ברדה בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. שלא תזוזו, משכן לילה, מעברנו מתחילים. אל תשכח לשמוח גם בחלקי, ואל תימנע מלבכות כשעצור. תנצל אטום כל עוד אתה תמים, תלמד לוותר ואל תוותר על החיים. ערב טוב, מה שלומכם? כן, הייתי בעצבים במונולוג, כי זה מעצבן אותי שיש לנו שר אוצר שקוראים לו משה כחלון, ויש לנו שר לכלכלה שקוראים לו אלי כהן, ושניהם באו מהשכונות שלנו, והם עדיין מתעלמים, תומנים ראשם בחול, מסובבים את הפנים, מסובבים את הנתונים, אבל נדבר על זה עוד מעט. אבל לפני שאני מתחיל את האייטם על הנושא החינוך, אני רוצה להגיד שלום לאחת והיחידה, תרתי משמע, היא אחת והיחידה באולפן, ליאת בר סתיו, מקו, מה שלום? מעינים. מפעם לפעם זה מצחיק אותי יותר, אחת והיחידה הזאת, שזה באמת אחת והיחידה. בסדר, אנחנו צריכים שיהיה פה קצת לפעמים, אתה יודע, אינטימיות, וזה שיהיה זמן לדבר. גם לך הביאו את העצבים. כן, כן, הביאו לי את העצבים השבוע, כי זכינו ביום שלישי לאיזושהי הצצה מתחת לרדאר, לאיך גברים לבנים עשירים, במקרה הזה גם יהודים, מסדרים אחד לשני פרסים ונותנים אחד לשני כספים כדי לעשות וושינג לפשעים שלהם. אז במקרה נתקלתי ביום שלישי בידיעה בידיעות אחרונות על כך שהמיליארדר ואיש העסקים היהודי רוברט קארף, האמריקאי, הבעלים של הניו יורק אינגלנד, פטריוטס, ויש לו הג'ילט, זה גם של המשפחה. אז הוא קיבל, זה המשפחה שלו חסר לה דרך. לא חסר להם. ההון שלו מוערך בכמעט 7 מיליארד דולר, 6.9. כן, כן, כן. אז הוא קיבל את פרס בראשית השנה, אוקיי? מקרן ג'נסיס, ממשלת ישראל. זה הרבה כסף. מיליון דולר, שהוא באמת צריך אותם, כן? זה מה שחסר לו, מיליון דולר על מלחמה ב... אבל אני זוכר שהייתה לו איזו פרשייה קטנה במיאמי. בדיוק, וזה מה שיפה פה, וזה מה שרציתי להגיד. בידיעה שפורסמה בידיעות אחרונות, הוא הוגדר בתור פילנטרופ שמוותר על הפרס שלו, ומעביר אותו הלאה. מה שהוא עושה עכשיו, הוא לא לוקח את המיליון דולר האלה, באמת, תודה רבה, מעביר אותם לארגונים אחרים שנלחמים באנטישמיות. אממה, בפברואר האחרון, הוגש נגד החבר החמוד שלנו, כתב אישום על סחר בנשל, על שידול לזנות. אומייגאד, זה הסיפור שהיה לו במיאמי. זה הסיפור שהיה לו. וזו דוגמה נורא נורא יפה לאיך בעצם גברים שיושבים על כספים, על פרס ג'נסיס במקרה הזה, נותנים לגבר אחר כסף שבאמצעותו הוא הופך לפילנטרופ ומעניק למלחמה באנטישמיות, מבלי להזכיר שבסופו של דבר הבן אדם מואשם בשידול לזנות. כן, מיליון דולר בשבילו זה בערך כמו שאני מוציא 10 שקלים מהכיס, זה פחות או יותר הסטנדרט ביחסית להון, אבל כן, אורייט, בסדר, טוב, עוד חשיפה. אולי שווה שנעשה על זה אייטם, תעשיית הפרסים. אני רוצה להעלות אלינו את אייל בן יהודה באום, יו"ר ועד ההורים הארצי. ערב טוב אייל, מה שלומך? ערב טוב, שלומי טוב. יכול אבל להיות יותר טוב, נכון? בהחלט כן. אז חכה שנייה, אני רוצה להראות לך יחד איתנו את הוידאו, ואז לדבר על מה אנחנו רוצים לדבר איתך על, על הנושא שאנחנו רוצים בעצם לדון בו. שאלת התהל. תכף נסביר מה זה. בבקשה לסינק. בבקשה. תוכנית העצמה לבגרות, בעלת הצלחות מוכחות בפריפריה, הייתה אמורה להיפתח ולסייע ל-8,000 תלמידים שנכשלו בבחינות הבגרות, לגשת בשנית ולהצליח. הבגרויות מתחילות בעוד 1.5 חודש. מדוע נעצרה התוכנית? למרות שבספטמבר הועברה הודעה על אישור התקציב לשנת תש"פ, נקלטו מורים, הכינו תוכנית עבודה, וכרגע אמרו להם שזה מבוטל. אנחנו מתכוונים למצב שאין תקציב. את בדיוק לקחת דבר מאוד מאוד חשוב, ואת חייבת להאמין לי שיש עוד מקרים מאוד מאוד חשובים
שהמשרד ברגע הזה לא יודע איך הולך לפעול בעוד כחודש, בגלל המצב הזה. יש הוראות של החשב הכללי, כמו שאני אמרתי, ואני חוזר ואומר, אלו הם הוראות של החשב הכללי, ובמקרה, כמו במקרה שלך, העברנו בקשה לחשב הכללי על חריג לאפשר לנו לפעול. אוקיי, אז תראה, אתה יושב ראש ועד ההורים הארצי, ואנחנו עומדים בפני בעם, משרד החינוך תוקע תוכנית והסיפור הוא אין תקציב. בוא רגע נדבר על התוכנית הזאת. מה זה תהל? תראה, אני מודה שאת המקרה הספציפי הזה, אני לא מכיר את פרטי הפרטים, אבל בהחלט המקרה הזה לא שונה מהרבה מאוד תוכניות אחרות שכרגע עומדות ותקועות עקב הסיטואציה בעצם של המדיניות של כיבוי שריפות והיעדר תקצוב מראש הולם לתוכניות. אז בוא ומי בעצם משלם את המחיר? ילדי ישראל. פערים חברתיים במדינת ישראל לא מעניינים כנראה את המחוקקים. זה רק דיבורים, אין מעשים. פשוט כך, זה אין חדש תחת השמש. יש על פניו נשמע שמדובר בתוכנית חשובה, תוכנית שמקדמת את הנוער והילדים, אבל זה לא ידיר שינה, הדבר לא ידיר שינה מנבחרי הציבור. אייל, תשמע רגע. תוכנית תהל, בעצם השם של תוכנית תהל הוא תוכנית העצמה לבגרויות. מחיר התוכנית הוא כמה מאות אלפי שקלים, זה תוכנית שבעצם בנויה לפריפריה, יש לה שם, אתה יודע, שאנחנו לא אוהבים להגיד אותו הרבה, במשרד החינוך גם לא אוהבו להשתמש בו, זה מה שנקרא הזדמנות אחרונה, זה אנשים שאין, זה הדרך. עכשיו, הבגרויות עומדות להתחיל, אוקיי? עונה בשם שר החינוך, עונה חבר הכנסת פורוש, אם אני לא טועה, ואז הוא אומר את הדברים הבאים, ואנחנו בעצם שואלים שאלה מאוד פשוטה, בזמן שכל הזמן עושים שביתות והשבתות של מערכת החינוך וכו' וכו', יש פה ילדים שברגע שהם יפלו מהעגלה, אין דרך עבורם לחזור לעגלה. למה? תשים לב, כפי שאמרת, שהמחאות של ארגוני המורים ברובם הן מחאות שקשורות לתקציב ולכיסם. לא ראיתי מחאות אמיתיות בנושא של החינוך המיוחד, כמו שההורים יצאו לרחובות. לא ראיתי מחאות בנושא של צפיפות קשה, כמו שיצאנו לרחובות. ללא ספק, הנושא שאתה מעלה הוא חשוב ביותר, ללא ספק הוא מצטרף למחדלים רבים, וכפי שאמרתי בתחילת השיחה, לא יעלה על הדעת שהמחוקקים, לא אחת ולא שתיים, מבקשים מאיתנו ההורים שנצא לרחובות. אנחנו בחרנו במחוקקים שהם ישבו קרוב לתקציב וידאגו לכך שהתוכניות החשובות הללו יתוקצבו ויושמו הלכה למעשה. ובפועל מה שקורה, שמגיעים לדקה ה-90 ואין תקציבים, הפערים הולכים וגדלים, ונוער שלנו שזכה בדיוק לתמיכה הזו ולעזרה הזו, יזרק לחובות. בוא תסביר רגע למי שלא בקיאים בתוכניות האלה ולא מכירים כל כך מה זה תהל ומה זה התוכניות האחרות שאתה מדבר עליהן. מה בעצם קרה? הם נסגרו בדקה ה-90, אלה דברים שעבדו ואז הפסיקו אותם מהיום למחר. בוא תן לנו טיפה כדי שמי שלא לגמרי בקיאים בבית יבינו בדיוק על מה אנחנו מדברים. כפי שאמרתי, בפרטי הפרטים אינני שולט, רק הבוקר סיימתי דיון בנושאים אחרים, שהם כולם כחוט השני, יש להם את אותו סיפטום של היעדר תקצוב, אם זה החינוך המיוחד, ואם זה התקציב של משרד החינוך היה צריך, שהממשלה הייתה צריכה משרד האוצר לסייע למשרד החינוך בתקציבים כמו תשלומי ההורים, בדקה ה-90 מתעוררים ורואים שחסר תקציבים. אין מישהו שיושב ועוקב ומתקצב ודואג שההלכה למעשה התוכניות האלה יושמו. זה מחדל ושערוריה. משרד החינוך משתף אתכם בתקציבים, משתף אתכם בתכנונים בתחילת השנה, או ככה בסוף השנה, לקראת השנה שאחרי זה, או שאתם כוועד הורים מגלים את הדברים האלה ממש בדקה האחרונה, כשזה עולה במליאה, וכשזה מבוטל, וכשאומרים כבר שמאוחר מדי? קיים שיח בהחלט מסוים עם משרד החינוך להנהגת ההורים. רק לפני שבוע הייתה לנו איזושהי פגישה, ואנחנו בהחלט בנושאים לא מעטים בשיח. אך אנו טוענים, כמו שטענו רק לאחרונה בנושא של החינוך המיוחד, וכפי שטענו לאחרונה בנושא של התקצוב של תשלומי ההורים של אותם 24 שקלים שהממשלה החליטה סוף סוף שתתקצב, ואז גילינו שחסרים כ-30 מיליון שקלים, אף אחד לא שיתף אותנו
בפרטי הפרטים. אייל, אייל, אני רוצה רגע לדבר איתך על משהו אחר. תשמע, אתה בתור יושב ראש ועד ההורים הארצי. בשנת 2000 עמד התקציב של המשרד על 20 מיליארדי שקלים. היום הוא עומד על 65 מיליארדי שקלים. משנת 2000 עד היום, איך שלא תספור את זה, אני מוכן להתחייב, לא היה שינוי דמוגרפי מהותי בגודל האוכלוסייה של מדינת ישראל. התקציב עלה ביותר מפי שלוש. התקציב עומד, מדובר בכמה מאות אלפי שקלים לתת לילדים, אני חוזר ואומר, הזדמנות אחרונה. למה לא או משביטים את המערכת ההורים אפילו, ולא אומרים, חלס, עד כאן? אני ראשית שותף כמוך, ואני טוען לכך שאם תהיה שקיפות מלאה, הכסף קיים. זה הכל עניין של סדרי עדיפויות. לגופו של עניין... רגע, מה אתה אומר לי? שהסדרי עדיפויות של שר החינוך, ראש הממשלה וממשלת ישראל, הם לא הילדים, לא איכות החינוך לילדים, לא לתת לילדים את מה שמגיע להם? אני יודע שגם שר החינוך הקודם, שהיה לו את היכולת לגמישות, ובהחלט היה לו יכולת לשנות סדרי עדיפויות, לא זכו לשום שינוי בסדרי עדיפויות, מלבד איזושהי גחמה שקראו לה חמש יחידות. זה השר החינוך הקודם. השר הנוכחי נכנס לתפקיד והכל תקוע, ככל הנראה גם מסיבות שלא תמיד תלויות בו. יש לנו, רק היום קבענו איתו פגישה ל-18 לחודש, ואני בהחלט מקבל לשיח פורה בינינו. אבל זה נשמע לי כמו תירוץ, אייל. זה נשמע לי כמו תירוץ. מה זאת אומרת תקוע? זה משרד שיושב עם 65 מיליארדי שקלים תקציב שנתי. אז לוקחים כמה אלפי מאות אלפי שקלים מפה, מכסים לשם. הרי ברור שהם כן יכולים לשחק. אני שואל אותך, מה הסאבטקסט של העניין הזה? האם הסאבטקסט של העניין הזה הוא שהילדים שלנו הופקרו? אינני חולק על הכיוון מחשבה שלך. אני טוען את הטענה הזה כל הזמן. שינוי סדר עדיפויות יביא לכך שנאתר את התקציב ונעביר מאלף לבית. התקציב קיים, לצערי, על פי הפרסומים, חלק גדול מתקציב משרד החינוך הולך למקומות לא נכונים ולא ישירות לילדים. הוא הולך לעמותות, הוא הולך להרבה מקומות אחרים שלא היה צריך ללכת לשם. ובנושא הספציפי שהעלית זה העת, אני מחר בבוקר יקום לשחר חדש, אבדוק את הנושא, וכל ההורים ישמע גם בנושא הזה. אייל בן יהודה באום, יור ועד ההורים הארצי, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אני גם רוצה להגיד משהו בנושא. הזמנו לפה את האנשים מתוכנית תהל כמובן. הם החליטו שלא לבוא. הזמנו נציג משרד החינוך, כמובן. הם החליטו שלא לבוא וגם לא שלחו תגובה. אנחנו גם נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה, כשיהיה ברור, יעברו עוד שבוע, עוד שבועיים, ואנחנו, הילדים האלה יורדים מהעגלה, וקשה מאוד יהיה לחזור אליה. מעברון, ואנחנו עוברים לנושא הבא, לא כדאי לכם לזוז. בכל דבר מחיר לדם ולהשאיר והנה חזרנו, ונכון, התחלתי עם השיח על הכלכלה וכו' וכו', אבל צרפתי אלינו פרשן כלכלי, מוטי בסוק, מה שלומך? שלומי מצוין, תודה. אוקיי, אני שמח שאתה פה איתנו. אני אזכיר שישנים, עבדת בדמרקר, עשית פה ושם עוד כל מיני דברים בנושא הכלכלה, אבל אתה יודע, אני רוצה לדבר על מה שקורה במדינת ישראל. יש הרבה דיסאינפורמציה, הנתונים הסטטיסטיים משתוללים, ואנחנו לא באמת מצליחים לשים את האצבע על העניין. אז בואו נדבר קודם כל על השאלה. מה קורה מבחינת האי שוויון בהכנסות במדינת ישראל? האי שוויון בהכנסות במדינת ישראל היה, הווה, ויהיה גם בשנים הבאות, זה לא מעניין את אף אחד. זאת אומרת, מי שיש לו וטוב לו, יהיה לו יותר. אוקיי. מי שאין לו, אין מי שידאג לו. גם אלה שמתיימרים לדאוג לו, לא דואגים לו. וכל שנה יהיה לו יותר. זאת אומרת שכל הסיפור הזה שבעצם מוכרים לנו, תראה, מספר האבטלה הוא בשפל. אני רק אסביר, אנחנו בשנת 2019, ואני בדקתי את זה, הפעם האחרונה שהיה כזה מספר נמוך לאבטלה של 3.6% היה ב-1978. אבל מאז השתנו שיטות המדידה הרבה פעמים, כך שאי אפשר להשוות את מה שקורה היום למה שקרה לפני 40 שנה. אבל מול המספר הזה
שאחוז האבטלה ירד ל-3.4, התפרסם במקביל עוד מספר, שאחוז המשתתפים במשק, אחוז העובדים במשק, בשוק העבודה, הוא הנמוך ביותר מזה 40 שנה. זאת אומרת, סורי. אז בוא תסביר לנו בעצם איך נוצר הפער הזה בין הנתונים. אנשים מובטלים, נמאס להם לחזר על הפתחים, נמאס להם ללכת ללשכות העבודה, נמאס להם לבקש את עזרת המשפחה או קרובים או מכרים שימצאו להם מקום עבודה, הם התייאשו, הם יצאו מהתמונה. הם יצאו מהתמונה. זאת אומרת, הם בכלל לא נמצאים בסטטיסטיקה. הם יושבים, הם בכלל... אני אתן דוגמה. הסטטיסטיקה אומרת, לכן זה ירד. הם יושבים בבית, לא מחפים כלום. הם כאילו מוגדרים בעיני המדינה בתור מובטלים מבחירה? לא, הם מוגדרים כלא חלק משוק העבודה. כן. זה משהו שונה. תן לך דוגמה, אני בן 50, אני עובד בהייטק, פוטרתי, חיפשתי עבודה 4-5 שנים, לא מצאתי, יש הרבה כאלו, אנחנו יודעים שמעל לגיל 50 לחזור לשוק העבודה זה קשה מאוד. אם אני יושב בבית, אני לא חלק מהסטטיסטיקה? כן. עכשיו... אוקיי, אז בואו אני עכשיו... עכשיו, אותו בן אדם, יש לו אפשרויות אלטרנטיביות, יש כאלה שהולכים להיות מורים, מורים, אבל יכול להיות שהם הלכו להיות מורים, ואמרו להם, לא רוצים אתכם. לא רוצים אתכם. גם לא יכולים להיכנס, מה שנקרא, להסבות מקצועיות כאלה שכולם מקבלים. בדיוק, בדיוק. זאת אומרת שיש מצב שמדינת ישראל בעצם אומר, נכון, 3.6% אבטלה, אבל שימו לב, יש פה עוד חבורה שלמה של אנשים שאנחנו לא סופרים, והם בצד. עכשיו, יש עוד בעיה. שבין אלה שכן מועסקים, יש כאלה שהאחוז שהולך וגדל של מועסקים במשרה חלקית. כן. זאת אומרת, עובדים 10% משרה, 20% משרה, 30% משרה. או משרה מלאה ושכר מינימום. או משרה מלאה ושכר מינימום. כי זה רואים מסקר המשפחות. אז אנשים... חכה רגע, לפני שאני נכנס להכנסות, אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה. כי תראה, אני בדקתי. אוקיי, בדקו בשבילי, יעבירו לי את המספרים, אני חייב להגיד. ושים לב, אומרים שהאחוז האבטלה הוא 3.6%. בסדר, מספר יפה. בדימונה 12%, באקו 14.4%, בית שען 9%, בירוחם 10.6%. כאילו מה, זה כמו ההכנסה שבעשירונים העליונים אנשים חיים על תותים ודבש, ובעשירונים התחתונים אנשים קודחים, אותו דבר גם התעסוקה, מרכז כן. כולם עובדים. דיברתם על החינוך, זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה תמונת ראי של החינוך. שמה זה אומר אבל? שמדינת ישראל לא מעניינת אותה דימונה, ולא מעניינת אותה קריית שמונה, ולא מעניינים אותם כל היישובים שבפריפריה. היא לא מעניין אותה. זה שר האוצר החברתי, זה ראש הממשלה שאומר אני ישראל... זה כל הממשלה, זה כל הכנסת. זה מדינת ישראל. לא מעניין אותם, היישובים האלה לא מעניינים אותם. הם מחוץ למדינת ישראל מבחינתם. אתה רואה את זה בכל, אתה רואה את זה... שיעור גובה גברים ונשים בישראל חיים יותר בתל אביב, ירושלים, חיפה, מאשר בפריפריה. למה? למה? האוויר שונה, להפך בפריפריה, האוויר יותר בריא, האוויר יותר נקי. החינוך, אתה רואה את החינוך. זאת אומרת, אתה בעצם אומר, אם תסתכל על זה, יש פה מדרג, המדרג הזה מאוד ברור, זה מתחיל מחינוך, בריאות וכו' וכו', וממשיך גם בתעסוקה, בהכנסה, וזה מה שקורה. כן. כן. עכשיו, גם לא הזכרת את היישובים הערבים. כן. כי ביישובים הערבים שם האבטלה יותר גבוהה. נכון מאוד. ומצב החינוך יותר גרוע. נכון מאוד. עכשיו, בוא נדבר רגע על כסף. כסף בכיס. כי תראה, אני בדקתי. והשכר הממוצע במדינת ישראל הוא מספר לא רע לחלוטין. הוא כמעט נושק ל-11,000 שקלים. השכר החציוני נושק לבערך 7,000 שקלים, אבל בדקתי עוד מספר אחד, שאותו הייתי צריך לחפור שעות כדי לגלות. כ-33.5% מתושבי מדינת ישראל, שזה כשליש, עובדים, מרוויחים פחות מ-5,000 שקלים לחודש. למה לא מדברים על זה? תראה, כשאני הייתי צעיר ויפה, אולי לא יפה. אתה עדיין יפה. אמרו, הסיסמה של האוצר, של משרד ראש הממשלה, של בנק ישראל, אמרו, אתה יודע למה הם עניים? כי רק אחד מבני המשפחה עובדים. עובד, נכון. אם שני בני המשפחה יעבדו, אז יהיה גן עדן. אוקיי. אז היום כמעט בכל המשפחות... שניהם עובדים. נכון. ואין גן עדן. ויש אבטלה. והם לא מגיעים, ואמרת, השכר החציוני זה 7,770 שקל. נכון. עכשיו, זאת אומרת שחצי... ממדינת ישראל מרוויחים פחות מ-7,770 שקל. איך משפחה... רק כדי להדגיש, מדובר בנתון
למשק בית או נתון לאדם? לאדם. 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 אז אני, קודם כל אנחנו לא יודעים כמה, חלק מהמשפחות שבעשירונים התחתונים עובד שם רק בן אדם אחד. כן. אחת הסיבות שהם בעשירונים התחתונים שעובד בן אדם אחד. חצי מיליון. איך אפשר לחיות מ-7,770? רק תעשי את החשבון של עלות הדיור. תורידי את עלות הדיור. הנה, לא, הנה, מוטי, אני אתן לך את המספר. גידול ילדים, גנים. אני אתן לך את המספר, כי יש פה מספר חשוב. משקי בית שבהם אדם אחד עובד בלבד במדינת ישראל, הם כחצי מיליון, לא אנשים, משקי בית. ההכנסה הכספית נטו במשקי בית האלו, היא כ-8,000 שקלים. ההוצאה הכספית למשקי הבית האלו, הוצאות בסיסיות, עמדה על בערך כ-96% מסך ההכנסה. זאת אומרת, אם יש חריגה קטנה, נפלת אל מתחת לשולחן. עכשיו, ועולה פה השאלה עוד הפעם, כי תראה, באמת, אתה יודע, יושב פה בני ציפר הרבה, והוא אומר לי, תגיד לי אני, תסתכל על נתב"ג, כולם טסים, תראה את הכבישים, מכוניות חדשות, מסעדות מפוצצות, סטייקים וטוטים. אז אני מסתכל, חצי מיליון משקי בית, משקי בית, בממוצע 4 אנשים משקי בית, 2 מיליון איש במדינת ישראל מרוויחים שכר שאולי הם יראו בשר פעם בשבוע. ויש לנו עוד קבוצה של אנשים שמרוויחה מתחת לשכר מינימום. ויש לנו את ה-50% שמגיע עד 7,000 שקלים בחודש. אז איפה כל הכלכלה וישראל, גיבורה, מה קורה פה? אז בני סיפר מייצג את ה-50% שמעל... אבל בני אומר זה כולם, הוא אומר לא רק אני. בני אומר כולם, אני יכול לקחת אותו לסיור בשכונות ירושלים, אני יכול לקחת אותו לסיור בשכונות תל אביב, בשכונות חיפה, לא בפריפריה, לא בפריפריה, בשלושת הערים הגדולות. אוקיי. ואני אראה לו את שכונות המצוקה. חשוב גם להזכיר, אגב, שלצד באמת העלייה ביוקר המחיה של כל מה שנקרא המוצרים הבסיסיים, חינוך, מזון, רפואה וכן הלאה, רוב ההוזלה במדינת ישראל והמאמצים הכלכליים הם דווקא סביב הדברים של שעות הפנאי. זאת אומרת, בזמן שבאמת תמיד מדברים על נתב"ג, כן, נתב"ג מלא, נתב"ג מפוצץ, מחירי הטיסות, מחירי החופשות בחו"ל משמעותית יותר נמוכים ממחיר החופשות בישראל. והמדדים האלה שכל הזמן רואים... גם הסלולר זול, תגידי. הסלולר זול יותר. אנחנו יכולים לדבר בטלפון שעות. נכון, אנחנו יכולים לדבר בטלפון שעות, אבל רפואה, אם אנחנו רוצים... טובה, אנחנו חייבים ללכת לשוק הפרטי, ושם כבר דברים עולים... אז תני לתת לך את המספרים. אני רוצה רגע לתת לך את המספרים, כדי ש... זה מאוד חשוב לי הדברים האלה. כשאנחנו מדברים על פערים בשכר, אנחנו לא רק מדברים על פערים על שכר, אנחנו מדברים על פערי הוצאה. אז בין העשירונים העליונים לבין העשירונים התחתונים, אנחנו מדברים על הראשון מבין החמשת העשירונים התחתונים. בתחבורה ותקשורת, בעשירונים העליונים מוציאים פי 4 מהתחתונים, אבל שים לב, הנה הגעת גם לשאלת אורך החיים. על בריאות מוציאים פי 3 בעשירונים העליונים מהעשירונים התחתונים. על תחזוקת דירה פי 2.5, על תרבות ובידור פי 2. עכשיו, אני יושב וחושב, גם על מזון והנעלה יש פי 1.5, פי 2. מה זה אומר בסוף? כאילו, מה זה אומר שאני מוציא, אם אני בעשירונים העליונים, אני מוציא פי 3 על בריאות יותר ממישהו שנמצא בעשירונים התחתונים? תראה, קודם כל, בשלושת העשירונים התחתונים, סך ההכנסה יותר נמוך מסך ההוצאה. ואז אתה צריך לשאול את עצמך, איך הם חיים? אוברדרפט תמידי. איך? מי ייתן להם אוברדרפט? לעשירון העליון, שהוא יצלצל לבנק ויבקש אוברדרפט ויבקש הלוואה, יקבלו. כשהוא יצלצל לבנק, הבנק יגיד, אני סוגר לך את החשבון. איך האנשים האלה חיים? זאת שאלה שצריך לחקור. איך האנשים האלה חיים? אם כל חודש לעשירון התחתון יש מינוס 4,000 שקל, בשנה יש לו מינוס 50,000, בעשר שנים יש לו 500,000 שקל. איך הוא חי? צריך לשאול את השאלות האלה. עכשיו, מה המספרים שאתה אמרת, שלושת העשירונים התחתונים, מה הם מוצאים את הכסף? על אוכל, אי אפשר בלי. חייבים. על בגדים, אי אפשר. חייבים. ועל דיור. כן, והוצאות הדיור. כן. עכשיו, על תקשורת, על תחבורה, זה העשירון העליון. כשאתה מדבר, יש לו מכונית אחת, יש לו שתי מכוניות. רגע. זה אומר שילדים, זה אומר שילדים בעשירונים התחתונים לא יקבלו את החינוך שמקבלים הילדים בעשירונים האחרים. גם לא בהכרח את אותה תזונה. וגם לא בהכרח את אותה תזונה, אבל אם הילד חלש למשל בחשבון, במתמטיקה... אין סיכוי למורים פרטיים. אין סיכוי למורים. אם הילד לא בריא, אין סיכוי שהם לא... אולי יש להם קופת חולים, אולי יש להם מושלם בקופת חולים, לא בטוח, לא בטוח.
ואז תשאל למי הם הולכים. הם אותם אנשים שמחכים אחר כך חצי שנה, שנה לתור ל-MRI, בזמן שמי שיש לו את הכסף ישלם רפואה פרטית, מקבל את זה תוך שבוע. ויכול להיות שאחרי חצי שנה כבר ה-MRI הוא מיותר. פחות רלוונטי. כן, יכול להיות שהוא גם מיותר. אתה יודע. עכשיו, הם אומרים בעצמם, בסקרים של הלמ"ס, לא שלי, בסקרים שלהם שהם מוותרים על תרופות. הם מוותרים על תרופות. אז זה בעצם... סליחה, כי מה שאתה אומר בעצם זה, אם אני הולך ברחוב עכשיו, כל באדם שלישי שאני רואה נמצא בקבוצה הזו, כן. זה בהגדרה. ואז מה שזה אומר, ואז בדיוק מה שאמרת, חיים פחות, משכילים פחות, אבל המעגל של העוני... זה טבעי, זאת אומרת, זה לא מפליא אותנו. לא טבעי, זה כן. חברתי. כן. אבל המעגל של העוני הולך ונשאר שם, כאילו אין סיכוי לצאת הוא מהמעגל. הוא לא רק שהוא הולך ונשאר שם, הוא גם שואב לתוכו את מי שאמורים כביכול להיות מעמד הביניים. כי ככל שהפערים בעצם הולכים וגדלים. כן, הבנתי. ככל ש... מה? כן, כן. ככל שהפערים הולכים וגדלים, וככל שבעצם ההוצאות הבסיסיות וההכרחיות הופכות ליותר ויותר יקרות, אבל השכר לא מתעדכן בהתאם, בעצם המעגל הזה שלא בולע לתוכו עוד ועוד אנשים שהיו אמורים להיות מעמד ביניים ולחיות ברמה של מעמד ביניים, ולאט לאט מידרדרים במעמדות. תגיד לי, לאן אנחנו הולכים עם הסיפור הזה? כי הרי אנחנו יודעים שהגירעון הולך לתת לנו סתירה ולפרק ישמע, אותנו. אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לאיזה מצב כלכלי חורבניסטי במיוחד. אני לא יודע מתי תהיה הממשלה, אבל חשוב מאוד, חשוב מאוד ששר האוצר הבא יהיה איש כלכלה ואיש ביצוע. לא כחלון ולא לפיד, שהיו שני שרי האוצר האחרונים, שהם לא אנשי כלכלה, והם אנשי ביצוע חורבניסטי, לא מהטובים ביותר, זה קריטי, זה קריטי, והוא צריך להיות אדם חזק מאוד פוליטית, כי אם אתה רוצה תקציב, אתה צריך לקצץ, אבל אתה צריך להיות חזק כדי לקצץ בתקציב הגדול ביותר, בתקציב הביטחון. הביטחון, אבל אתה יודע, ופה אני רוצה להגיד לך משהו, כי יש בינינו את השיח הזה, נגיד, אנחנו מכירים גם מלפני, אתה היית מרואיין שלי בתכוניות רדיו, אבל אתה יודע, כשמגיע מישהו שהוא כלכלן תותח, תבחר שם, לא משנה מי, בן דוד, אוקיי? קיבלת כלכלה. הם פשוט קוראים אותו לגזרים. הפוליטיקאים המשופשפים, מערכת הביטחון, הצבא, הלחצים, האינטרסים, ואז אתה יודע, הוא יוצא והוא לא עושה כלום. טוב, צריכה להיות אחריות כוללת של ראש ממשלה. ראש ממשלה צריך להבין את המצב וצריך להיות מעוניין. זאת אומרת, יכול להיות מצב שראש ממשלה מבין מצוין את המצב. אבל לא אכפת לו. לא אכפת לו. לא אכפת לו. אתה צריך, זאת אומרת, אתה צריך, רצוי ששר האוצר יהיה מהמפלגה של ראש הממשלה, והוא יקבל ממנו גיבוי מוחלט. היו כבר בהיסטוריה של מדינת ישראל שרי אוצר שקיצצו בתקציב הביטחון. אני לא מציע לקצץ בתקציב הביטחון, אבל להקפיא אותו, לא להגדיל אותו. ואני שומע על סכומים שרוצים להגדיל אותו, 4 מיליארד שקל, זה דבר פנטסטי. מטורף, מטורף. ואני אשאל אותך שאלה אחרונה, ממש אחרונה, יהיה טוב או יהיה רע? יהיה תמיד טוב. יאללה, הנה בסדר. הנה, שמעתם, מוטי בסוק. דרך אגב, יש לו אחד הספרים הכי שווים על כדורגל, והוא יחזור פה לדבר על הספר בכדורגל, תולדות הגביע העולמי בכדורגל. אלברט המיתולוגי צועק לי באוזניים מ-78, הוא קיבל אותו מתנה והוא גדל עליו, ורק שתדע לך, העורך שלי אומר לי, אבל כן, אנחנו נביא אותו פה לדבר על כדורגל, כי גם אני אוהב כדורגל, וכדורגל זה חשוב, ואת רוצה להגיד, תסתכלו היום על הפרסומת ביורוליג. ביורוליג, כן, הפרסומת, לא פרסומת, תשדיר. תשדיר שירות חשוב מאוד. חשוב מאוד. חשוב מאוד, מסר מיוחד לכל הגברים שבקהל. אז אני אומר למוטי, תודה רבה, נעמת לנו כרגיל, אתה תחזור אלינו עוד, ונעבור לנושא הבא, לא כדאי לכם לזוז. המסך שוב עולה על במה עגולה, אור השמש מלא, תפאורה כחלחלה, מתחילה הצגה שקצבה רצחני, סיפורי עשיר ועני. והנה לנו חזרנו, ועכשיו, מעכשיו ועלה, אחרי שעשיתי לכם את המוות, ודיברנו רק על דברים רעים, ועשיתי לכם לא יודע מה, כסף, כלכלה ואיזה שחוק. עכשיו אנחנו נדבר תרבות לקראת שבת, ואיתי יושבת אורלי נוער הבניין, הבימאית, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, תודה. אנחנו מביאים לפה אנשים לדבר על הצגות, אבל זה יותר נדיר כשאני מביא לפה מישהי או מישהו, והוא מדבר איתי על סט של הצגות, יענו, כך יש לי 3 קלפים. אז בואי, נתחיל מהסיפור, מה פתאום סט, ואז תספרי למה זה ככה. טרילוגיה. טרילוגיה של הצגות,
שבאופן אדיר, בשבוע הבא, שתיים הן עולות יום אחר יום. פוסט-הום, קוראים לטרילוגיה, וזו טרילוגיה שחוקרת ריטואלים ומסורות. ריטואלים במובן של טקסים? טקסים. טקסים, טקסי מעבר, טקסי... פרהסיה, ההצגה הראשונה שתעלה ביום רביעי, חוקרת... רגע, אז תגידי גם כבר איפה, כי אנשים כבר אומרים טוב. תיאטרון תמונה, רביעי חמישי, פרהסיה ביום רביעי. רחוב שונצינו בתל אביב. רחוב שונצינו 8 בתל אביב, והאיש עם הפרח בפה ביום חמישי בתמונה, שתיהן ב8 בערב. זאת אומרת שזה בעצם שני חלקים שיופיעו במרחק של יום אחרי יום. יום, נכון. וזו טרילוגיה בימויית. זו טרילוגיה צורנית. זאת אומרת, אנחנו מתעסקים בטקסים, בפעולות. רגע, אז שוויה, שוויה. מה זה פה טרילוגיה בימויית, צורנית? מה זה שחייה? יש פה משהו, יש פה איזה אלמנט. בוא נדבר על פרהסיה, פרהסיה. קודם. אוקיי. אז פרהסיה חוקרת את הקשר בין טקס החתונה לטקס הקבורה. אוקיי. שני טקסי מעבר. הסיפור מתרכז בדמות בשם לירי, אישה אחת. אישה. נכון, שבשתי נקודות זמן מקבילות, זה לא מחזה ליניארי, אין אירוע אחד שהיה קודם. מוביל לשני. נכון, אלא הם... קפיצות בזמן. שתי נקודות זמן, נכון. חתונה. את יודעת מה, רגע, שנייה, את אומרת חתונה ומוות. לא, אני חייב, זה אסוציאטיבית, זה משגע לי את הראש. חתונה ולוויה, ממש. כן, ולוויה. הייתי אומר, אוקיי, למה חתונה ולוויה? לידה ולוויה. אבל אני יכול כאילו מצד שני... בחתונה ולוויה, במיוחד כשזו אישה. נכון. ובמיוחד כשיחסי המגדר הם כל כך ברורים. בדיוק. אוקיי, אז את תגידי, אני אשתוק. אז באמת, כשמתבוננים מנקודת מבט נשית על חברות מסורתיות, ההקשרים האלה קיימים, אבל יש גם קשר אובייקטיבי בין שני הטקסים האלה. אנחנו בעצם בתרבות היהודית ובעוד תרבויות עושים פעולות דומות. אנחנו יושבים שבעה ויש לנו שבע ברכות. אנחנו... מסתכלים על אנשים עטופים בתכריכים, או איפה שבו אנחנו מכסים את הקלות מכף רגל עד ראש. אני מסתכלת פה על התמונות מאחור. כן, את מקבלת את זה, את לא יכולה. בסדר. זה, אבל יודעת. אני זוכרת, אני כבר יודעת. אנחנו נהנים מאחורה. אני רואה, זה לא תיאטרון הרפרטוארי הקלאסי שמוכר לנו. זאת אומרת, ההצגה היא אחרת. זה תיאטרון ויזואלי. למרות שנקודת המוצא שלו היא תמיד טקסטואלית. אבל כן. האימג'ים, יש ממש מערכה שלמה של טקסים. כשיצאתי לדרך, בעצם חיפשתי, מה שגיליתי זה שבטקסים האלה אנחנו מאוד דומים. גם למה שנראה לנו זר מאוד מאיתנו ורחוק מאוד מאיתנו. אז כל פעולה שמנקודת המוצא של היהודית, ישראלית, כזו שאני מכירה מהתרבות שלי, היא מעורבבת במשאפ עם תרבות זרה. במתכוון אני רוצה לחכך את הריטואלים האלה, לחכך זהויות שונות, גישות שונות לאותם רגעים. את אומרת משהו חברתי הרבה יותר אינהרנטי ליחסים המגדריים, יחסים בין גבר לאישה, וגם היחסים יהודים עוד כאילו, בינינו לבין מוסד הרבנות הדגול, לא בין אלוהים. כי את בעצם אומרת, חתונה, לוויה, משקל שווה. אישה שנכנסת לחתונה מצד אחד יכולה באיזשהו מקום... לקבור את מי שהייתה קודם, ואו להתחיל משהו חדש, או בעצם לסיים. ומצד שני, גם הלוויה היא כזו. נכון. לירי מלווה את אבא שלה בדרכו האחרונה, זאת אומרת, בעולם אחד היא מתחתנת, ובעולם השני מלווה את אבא שלה. תראה, יש פה גם נקודת מבט שהיא לא רק נשית. האורתודוקסיה בעצם מתייחסת לחתונה כרגע שבו אדם מתחיל את חייו מחדש, נולד מחדש. ואותי, מה שעניין בשני הטקסים האלה בעצם... מה שגיליתי שהדמיון, נקודת הדמיון המרכזית שעניינה אותי, היא זה שכמו, כמו בתיאטרון, שני הטקסים האלה לא יכולים להתקיים בלי קהל. זאת אומרת, בלי פרהסיה, נכון, שעדה שותפה ונותנת תוקף למעמד. כמובן שכאשת תיאטרון זה מאוד מאוד עניין אותי. ובחרתי בעצם לייצר הצגה השתתפותית, כזו שהקהל שותף בה. אני מזמינה את הקהל להיות הפרהסיה שלי, חלק מהצופים מקבלים מכשירי טלפון הידים כשהם נכנסים לאולם, והם בעצם יכולים לתעד את נקודת מבטם. אז נשים למשל מצלמות דברים שונים לחלוטין מגברים, בהצגה הזו. ומה שהם מצלמים... מוקרן בלייבסטרים על המסכים האחוריים, הם בעצם שותפים שלי ליצירה. פעם שאת מעלה את ההצגה, היא אחרת לגמרי. נכון מאוד. עכשיו, רציתי לשאול אותך על הבחירה בלעשות בעצם טרילוגיה של הצגות, כי זה משהו שהוא לא מובן מאליו. אנחנו כן רואים את זה בקולנוע, נכון. שקורה הרבה, אנחנו רואים את זה בספרות. אנחנו לא רואים בדרך כלל
תיאטרון את הבחירה הזאת. נכון, ובגלל זה ציינתי שזו טרילוגיה בימויית. זאת אומרת, יש כאן איזשהו מהלך, והוא עדיין קורה, התהליך עדיין קורה, כי הקהל הוא באמת חלק משלושת העבודות האלה, ואני מגלה אותו, את התהליך הזה, תוך כדי הליכה. אני גם יוצרת עצמאית, צריך להגיד, כל הרצה בתיאטרון העצמאי, אפרופו השיחה שהייתה פה רגע קודם, היא פעולה כלכלית מאוד מאוד מורכבת בפרינג' הישראלי. אז פתאום להרחיב את היריעה ולהגיד, זה, אני רוצה להריץ יותר מהצגה אחת, זו פעולה מורכבת מאוד, אבל היא קורית בתיאטרון העצמאי ולא בתיאטרון הרפרטוארי, כי שם זה המקום היחיד שבו אפשר בעצם לייצר מרחב כזה. וואי, אבל יש לי כל כך הרבה שעור, רגע, אני חייב, אני מתנצל. יאללה. אני גם רוצה לקשר לאיש עם הפרח בפה. נכון, שזה עוד החלק השני בטרילוגיה. כן, אבל אני רוצה, כאילו, היא של אבא שלה עד החתונה, היא עוברת לבעלות או לרשות גבר אחר עם החתונה, ואז היא מתנתקת מאביה בלוויה, אבל אז את אומרת, נכון, יש דברים שהם מונומנטליים בחיים שלנו, זה החלק הראשון, אבל בחלק השני בטרילוגיה, אני הולכת לבנליות הכי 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 בחיים. כאילו, גמרתי לעשן, גיביתי סיגריה, אופס, נכנסתי, הרכבת עברה. מה קורה אז בחיים שלנו? למה זה חשוב? מה, הרגע הזה שיכול לשנות לך את החיים? כי אצלי זה, היה לך רגע כזה. או, אחד רק? איפה את חיה? וזה שזה אגב אלמנט שהוא מאוד, כולנו משקרים שלא היו לנו כאלה. שזה אגב אלמנט שמאוד אוהבים לשחק איתו בתרבות באופן כללי. כן, קפקא לקח את זה לאקסטרים, אבל כאילו, בוא נדבר רגע על מה האמירה. כי את פרסיה אני כבר, אני משוכנע שאני רוצה לראות. עכשיו, אתה מוזמן, איזה כיף. האיש עם הפרח בפה. האיש עם הפרח בפה זה עיבוד לטקסט שנכתב לפני 100 שנה, על ידי פירנדלו, לואיג'י פירנדלו, מחזה איטלקי, זוכה הנובל, אנחנו מכירים אותו משש נפשות מחפשות מחבר בעיקר, פילוסוף תיאטרוני, איש שהטקסטים שלו, אפשר לבלות איתם זמן, הם מצדיקים טרילוגיה. אני כשפגשתי את הטקסט הזה, בעצם שתי העבודות מתעסקות, גם בפרסיה וגם באיש מפרח יש עיסוק בקול, אבל באיש מפרח יש יותר עיסוק בשתיקה. כשפגשתי את הטקסט הזה, הטרידו אותי מאוד, זה טקסט שנכתב במקור לשני גברים, והטרידו אותי מאוד אנשים השותקות בטקסט הזה. מוזכרות בחצי משפטים, בגוף שלישי, הטון של הגברים מאוד משתנה, שהוא מגיע אליהם. 100 שנים, בדיוק. עכשיו, הטקסט הזה עוסק בגבר חולה, על ערס דווי, והוא משקף בעצם הרבה חולות רעות של התקופה שלו, והמתח הזה עניין אותי. רציתי להתעסק בחומרים, ועם זאת להיכנס פנימה כאישה, ב-2019, ליאקתי בעצם אישה לתפקיד אחד הגברים, זה בעיבוד שלי. אנחנו רואים אותם, את תסתכלי, את תמשיכי לדבר, אנחנו רואים אותם מסירה בדיוק את הדרג הגברי שלה. ובעצם את לנשים השותקות הענקתי פסנתר במרכז העבודה, שאני מקלפת אותו לאורך העבודה. פירנדלו התעסק הרבה בהסרת מסכות, ומיתרי הקול שלהן הם בעצם מיתרי הפסנתר שעליהם אנחנו פורטים לאורך העבודה. השתיקה שלהם הופכת להיות זעקה. כל פעם שמוזכרת המילה פאוזה בטקסט המקורי, הפסנתר מקבל את המקום שלו ונוהם עד ממש. והרגעים האלה בחיים שבהם הצומת הזו היא כל כך משמעותית. הביפור אין האפטר שלנו. יס. אלה, הם תמיד באים בהפתעה, אני חושבת, הרגעים האלה. גם בהצגה? גם בהצגה, כן. וההצגה השלישית? החלק הראשון הוא טקס תה פרסי, הוא בעצם הריטואלים של הבית, המקום שממנו התחלתי. זה פרפורמנס השתתפותי, אין בו שחקנים, יש אותי ואת הקהל. ויש תה. ויש תה. ותהיה טעימה ממנו ביום שני הקרוב בירושלים. אז יש לנו בירושלים בבניין כלל טעימה מהטקס ושיחה על פוסט-הום, על כל הטרילוגיה. רביעי פרהסיה, חמישי האיש עם הפרח בפה. תמונה, שוונצינו, תל אביב, אפשר להיכנס, אנחנו גם נעשה, הן עובדות גם בנפרד, אבל הן עובדות לחלוטין בנפרד. אל תפחדו לבוא אף פעם, ממש, מוזמנים. תשימו את המצלמה עליה, אורלי נוער הבניין, הבימאית, של גם פרהסיה וגם האיש עם הפרח בפה, וגם הטקס תה הפרסי. תודה רבה לך, נהננו מאוד לארח אותך. תודה רבה. אל תזוזו, כי בשלב הבא אנחנו נדבר על ספר שכדאי לכם לקרוא. לא לזוז. בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. אתם תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה, אני מדבר. עכשיו לנערת היום הולדת! מזל! איך לדעתי שלא צפי לזה?
אמרת שאני אסך את המוות. אמר קפלנסקי הגיע אליי אחרי שניסיתי לשדל אותה להגיע לתוכנית כבר הרבה זמן, ולא סתם היא באה לפה, חוץ זה שאתמול הייתה לה יום הולדת, מזל טוב. אני אדם מבוגר כבר, זהו. בחדר הזה אתה ילדת סנדוויץ', אז תירגעי. סנדוויץ', אני אהיה סנדוויץ', זה נכון. אז תירגעי. ושהגיל זה בראש. אוי, נו באמת. אוקיי, בסדר. אוי, נו באמת, זה כאילו קצת, כן, להתראות, ליאת. יאללה, אופי לנו מהשם. צריכה לישון כבר, מה זה? מלבד לנו את המוח עם השם, בסושנותי בגרות שלה. צפנית. הספר, העובדה שאתה מרפואי לא בגלל יום הולדת שלו, ושאנחנו רוצים לחגוג לה ואנחנו מתים עליה, זה את התמונה מאחוריה. אני לא מסתכלת. לא, אל תסתכלי, תסתכלי עליי. על מקום היא מצאה ש... זה בעצם ספר הביקורים שלך, זה הראשון. כן. אוקיי, אז נתחיל מזה. היא סיימה לקרוא אותו אתמול. סיימתי לקרוא אותו שלשום. שלשום. באמצע הלילה וסימסתי לתמר. אני עובד עליו. אז עכשיו בואי רגע תספרי לנו מה הסיפור הכוללני, על מה אנחנו מדברים. על מה הספר, אתה שואל. כן, ברור. ספר הוא סיפור על אישה שקוראים לה הגר, שהיא בת תכף 40, והיא נוסעת ליום הולדת של חברה, חברת ילדות, החברה הכי טובה שלה שחיה בהודו, והיא מתחתנת שם, אז היא נוסעת ליום הולדת, אחרי מלא מלא זמן, זה כמו שאתה אמרת לי, תבואי, מלא פעמים דיברנו על זה וזה, ולא יצא, אמרה לה, הפעם את חייבת לבוא, כי אני מתחתנת, כאילו, אז היא נוסעת להודו לחתונה, לקצת יותר משבועיים, עם הטיסות, היא כל הזמן באיזה לחץ כזה של כמה זמן זה בעצם, היא נוסעת כמעט לשלושה שבועות, להודו. להודו, לחתונה של חברה של המים. לסיינפלד זה לקח פרק אחד והוא הלך אחורה. בוא לא ניכנת, עזוב את סיינפלד, כי עליו לא הייתי נגיד כותב את זה. לא מעניין. לא נגיד, אבל אוקיי. היא נוסעת לחתונה של מאיה חברה שלה, והיא משאירה בבית את שתי הבנות שלה ואת בעלה. זה כאילו את עושה פה משהו, כאילו כשאני קראתי את הקטע הזה, זה כאילו, את הולכת פה נגד כל הישראליות הממוצעת התפיסתית. כאילו בדרך כלל זה הגבר שאומר לאשתו, מאמי, הולכים למונדיאל, נתראה עוד שלושה שבועות. כן. ופתאום את... או, לא? אני לא יודעת, אף פעם לא... אף פעם לא... הגבר הממוצע, כן. אז אני לא... אין לי מלא מלא ניסיון בלהיות במערכות יחסים עם גברים שרואים כדורגל. אה, אוקיי. לא, אני רואה כדורגל, רק אני לא אומר, מאמי, אני נוסע שלושה שבועות לראות את המונדיאל. לא, אני חושבת שבבית הממוצע הגבר נוסע לתאילנד עם החברים. אוי ואבוי. לא. באמת? לא. או שזה רק בעולם. אני לא חושבת. לא, לא, לקחת את זה קצת רחוק. זה לא הממוצע. אני לא חושבת. הממוצע כן יחסוך פעם בארבע שנים. כאילו, הקונספט הזה של... גברים נוסעים, נשים נשארות. כן, ואת גם כן, לא רק את יוצאת נגד זה, את כאילו גם, יש איזשהו תיאור כזה, מה היא עושה כאילו ביציאה הזאת מהבית? יש איזה פרג'ינג. נכון, זה כן, התהרות, זה נכון, יש איזה, אני חושבת שיש, א', אני חושבת שהרבה נשים, יותר נשי, בטח בנגיד, במעמד הזה, באישה החילונית, נגיד, צעירה יחסית משכילה, עם מקצוע חופשי בישראל, וזה יותר נשים נוסעות היום מאשר פעם, וגם בכלל, אבל זה נכון שיש משהו שאישה תעשה, בשביל שהיא עובדת בו מול האשמה שלה. בטח עם אימא, בטח כי יש... בדיוק, יש הרבה אישורים מאחור, היא משאירה מאחור שתי ילדות, יש פה דבר מולי. כן, זה המיקרופון. כן, זה נגדי. היא מכינה קציצות כאלה וקציצות כאלה, ומקפיאה כל מיני זה, ומחבסת, וזה באמת איזה טקס כזה של התאהרות מול אשמה, ואני חושבת שהאשמה בגדול, אם מדברים על שוויון בין המינים, ועל חלוקת תפקידים מגדרית וכל מיני זה, כן, אני חושבת שיש אשמה הורית בגדול זה דבר שנשים ניגפות בו יותר מאשר גברים. אבל אז כשהיא נוסעת, זה נראה כאילו הפרג'ינג הופך להיות ל-I'm free. כאילו, הניקוי, הטיהור הזה, כאילו שהיא מנסה להשאיר... אני חושבת שאם המסע שלך כבד יותר של האשמה, אז היכולת להיות פתאום לבד, היא הולכת על המסוע. זה דבר שאני יודעת על עצמי. כשאת הולכת על המסוע, על המסוע, זה תמיד בירידה באמת, בבן גוריון. כן? את הולכת על המסוע, אתי כבר השארת אותו, ואת פתאום, זה כמו בצבא, להבדיל כל מיני זה, כשיש אלונקות, נכון? יש מסע כזה בצבא, איך, לא משנה. שמעתי על זה פעם. זה דבר מדכא, אני עשיתי את זה, הייתי בנחל, אז היה כזה זה, ואז, או פקל, אתה הולך עם פקל, נגיד משהו כבד, ואז מורידים לך את הפקל, ואז פתאום אתה כאילו... מרחף. מרחף, זה משהו מטורף, ואני חושבת שיש משהו באימהות כשאת פתאום לבד, זה משהו כל כך משונה ומין מדהים כזה, כי את כל כך, אני מסתכלת על ליאת שיושבת שם כאילו,
ואני אומר, יש לה כאילו היא ממש עכשיו עוד בחופשת לידה, כמעט או קצת אחרי, זה ממש פיצי כל הדבר. אז אני מרגישה את זה כאילו מהצד השני, שפתאום אני נמצאת באיזה מקום מהחיים, מה שנקרא, שלפני האימהות. נכון. ואני נמצאת שם עם הבת שלי, והיא כאילו, אני מסתכלת עליו, זה כאילו, מה את קשורה? מה את עושה פה? נכון, אבל גם יש... אבל מהצד השני. אני זוכרת שחזרתי, נגיד, מחופשת לידה לידיעות, וזה היה גם עם אחיו, אבל אז, לא משנה, אז לא חזרתי לתוך זה, אבל חזרתי לידיעות מהחופשת לידה של יותם, של הילד הצעיר שלי, וזה היה כאילו כל הזמן החיים היו שם וחיכו. כולם המשיכו בעולם, ורק אני איזה זמן הייתי באי כזה. יש סימביוזה נורא עמוקה עם ילדים, שהיא כמובן אידואלית והיא אמביוולנטית וזה, אבל יש משהו בשחרור הזה פתאום. מהילדים. של הלבד. אבל אני לא רוצה להרוס יותר מדי לאנשים, כי אני חושב שהם צריכים... אני לא מספיילרת. לא, שנייה, אבל אני כן רוצה להיכנס לנקודה הזאת, כי יש פה... אני, עם השנים, למדתי שכשאני קורא ספרים של אנשים שאני מכיר, לא. אז יש לי דין... א', את מקריאה לי את הספר, את יודעת את זה. כאילו, את בקול שלך, כמובן. כן, אמרו לי כזה. ולפעמים את אפילו עומדת שם, וכשאני חושב על מה שאת אומרת לי, איך אני, תתקדם. כאילו, אבל יש פה הרגשה... כאילו יש המון דברים שמשתלבים אחד בשני בכתיבה שלך, וזה לא כזה פשוט. כאילו זה לא קריאה תמה. אתה צריך לחשוב מעבר לזה. ואני לא יודע, כאילו, גם את? שאת כאילו, את מסתכלת על האישה, ואת מסתכלת על מערכות היחסים, ואת מסתכלת על מה היא משאירה, ומה היא עושה, ואיך הספר הזה בנוי, והמסע של לצאת מהארץ, שאת גם כן אוהבת לעשות את זה הרבה. לנסוע, אני אוהבת לנסוע. עם הילדים גם, לא סתם. כי לנסוע זה נעים, אני אוהבת תנועה. כן, אבל... והשאלה היא כאילו, מה בסופו של דבר, בלי לספר יותר מדי, מה היא מחפשת? אגר, אני לא חושבת שהיא יודעת מה היא מחפשת. אני חושבת שהיא מחפשת אוויר בהתחלה. אני חושבת שהיא... היום אלעד ברנוי כתב פתאום בפייסבוק ביקורת נורא יפה. קראתי אותה. נורא יפה, והיא אמרה ממש. והוא אמר אבל שזה... עשיתי אפילו לב. בסוף זה סיפור על אישה... שכבר לא, היא עומדת מול המראה והיא לא יודעת מי... אני חושבת שהיא חשוב מאוד לדבר על הנקודת, כשאנחנו מדברות באמת על הגר, על הנקודת מוצא שממנה היא מגיעה. זאת אומרת, היא לא מגיעה, אנחנו כאילו פוגשות אותה כשהיא כבר עם כל המסע של החיים שלה על הגב שלה, והיא מקום מאוד מאוד מעיק, שאנחנו לאט לאט נחשפות אליו יותר ויותר תוך כדי הקריאה. וההתחבטויות שהיא נכנסת אליהן בזמן שהיא נמצאת שם, אני שוב מנסה ככה לברור את המילים מאוד בעדינות, כדי לא לעשות ספוילרים, כי זה באמת ספר נהדר. אז אני אקח את זה למקום אחר. סבבה, נצא שנייה מהספר. אתם כאילו שניכם מוקדים מין ריקוד כזה, כדי לא לספייר, ובא לי להגיד לכם, תראו, יש דברים שכבר דיברו עליהם, אז כאילו... אז אני אקח את זה למקום אחר. אני אשאל אותך שאלה שאני יודעת שהרבה אנשים שואלים אותך. נו, בבקשה. אני מניחה שאני יודעת את התשובה, אבל אני עדיין אשאל אותה. עד כמה הספר... את מביאה אותו מהחוויות שלך, מהחיים שלך, מהדברים שאת בעצם עברת? תראי, ביוגרפית זה כאילו לא עליי, אבל הרבה, לא רק אגר, הרבה אנשים בתוך הספר מדברים דברים שהם מהחיים שלי. יש שיחה בין אגר למאיה, שבתוך השיחה הזאת, זו שיחה שהתנהלה בעולם, אני הייתי במאיה. פתאום, או שיש משפטים, אני, זה אמרתי כבר, אבל אני אגיד שוב, כי זה תובנה שהיא כתבי בדיעבד. זאת אומרת, להוציא ספר זה כזה מין מוזר, כי זה לא היה נורא מתוכנן, ונורא בנוי, ונורא מובנה, ונורא סדור וזה, אבל כשזה יוצא, אז פתאום אני מגלה כל מיני דברים. אז הבנתי שיש בזה משהו של גניבה. כאילו, לפני שיצא הספר, לפני שהתחלתי לכתוב, יערה שחורי, שהיא העורכת המכוננת והנהדרת של הספר, אמרה לי, תכתבי ספר, תכתבי ספר, ואמרתי לה, אין לי עלילה, ואין לי מה להגיד, והיא אמרה לי, עלילה אפשר לגנוב. כולם גונבי. לא, היא אמרה כל דבר כדי שאני אתחיל, ובאמת זה עבד לה כי התחלתי, אבל בדיעבד, אני חושבת שהיא צדקה יותר מה שהתכוונה, כי זה סוג של לגנוב הרבה פרטים מהחיים, זה לגנוב מקומות. זה לגנוב, יש סצנה נגיד שהגר נוסעת, אני לא אספיילר בזה, אבל נוסעת עם איזה נהג מונית ב... נסיעה נורא נורא ארוכה בהודו, שלרגע פתאום נהיית לא נעימה ומטרידה קצת ומבהילה נורא וזה. זה נגיד דבר שקרה. לא הייתי לבד בנסיעה הזאת, נסעתי עם חברה, אבל כן היה מין קטע כזה של כמו שנדחקים באוטובוס, רק
במונית. כן, הייתי בהודו. כן, יש לי שני בנים. אבל זה לא אוטוביוגרפי. לא, ברור שלא. לא, אבל זה ברור גם שיש דברים. צריך להגיד גם שהסיפור עצמו, איכשהו גם צובע בדיעבד את המציאות. נגיד, יש סצנות. זה מין משחק כזה שאני תמיד עושה עם, עם ספרים כשאני בתור קוראת. כל סצנה שקראתי בכל ספר, אם אני אתאמץ, אני אדע איפה זה קרה. עכשיו, זה קורה בדמיוני. זה תמיד ממוקם באיזה סטינג שאני מכירה מהחיים. נגיד, שואה שלנו שעשיתי עליו, אחד הספרים שעשיתי עליו, כשעשיתי את זה, עשיתי את זה עליו, זה קורה במטבח הישן בבית של ההורים שלי באשדוד. לולית המשתזפת בחצר, זה בחצר של בית ספר בצרפת שלמדתי בו מול המעבדה, כאילו לביולוגיה. אז יש קטעים בספר שאני כתבתי אותם. בסדר? נגיד, משהו שהוא קורה, אני רואה את זה בצומת, באיזה צומת בגבעתיים. אז מבחינתי היום כשאני הולכת, הדברים לא קרו, אני הולכת בצומת הזה בגבעתיים, וזה כבר הצומת של הגר. כאילו זה צבע את המציאות. מה הדבר? סורי. מה הדבר הכי מפתיע שאמרו לך על הספר? וואה. כי אנשים... אומרים המון דברים. אבל הכי מפתיע שאמרו לך על הספר? היו כמה דברים. קודם כל, הפתיע אותי שמי שאמרה לי שהיא שונאת את גילי. גילי זה הבעל של הגר, שהוא דמות שאני לא... זאת אומרת, זה הפתיע אותי, כי מבחינתי הוא... פרווה. לא, אז אני אגיד לך בתור... הוא כאילו אין מה יש לסנוע בו. אז אני אגיד לך... לא, כאילו לא, זהו, הוא... בתור, בחוויה של קוראת לפחות, אני יכולה להגיד לך שאחד הדברים שאהבתי בספר, זה שאת מפתחת מערכת יחסים מאוד מורכבת, בתור קוראת, עם כל אחת מהדמויות. את לומדת לאהוב אותן, ואז לסנוע אותן, ואז לאהוב אותן שוב, ואז לסנוע אותן שוב. זאת אומרת, הרגשות, לפחות בחוויה שלי, הרגשות כלפי כל אחת מהדמויות, אולי חוץ ממאיה, כי היא באמת כזאת קצת... באמת? סליחה, החברה. מאיה. מאיה. חוץ ממאיה. שהיא כאילו... לא, אני חוויתי אותה כקצת יותר שמי. אז זה נורא מוזר מה שאומרת, כי כאילו זה... נגיד, מאיה זה מישהי שנורא אוהבים. לא, אני... וזה מפתיע אותי, שאת כאילו יותר רחוקה ממנה. לא, אני מתכוונת שהיא... לא. מה שהתכוונת זה שהמערכת יחסים שלי איתה לא הייתה מורכבת. זאת אומרת, מערכת יחסים עם הדר, עם הגר, מערכת יחסים עם גילי, מערכת יחסים עם הנו. מערכת יחסים מורכבת, היא משתנה לאורך הספר, בהתאם לדברים שקורים, בהתאם לתגליות. מערכת יחסים איתה היא פחות. בקיצור, תיזהרו, אנחנו חושפים יותר מדי. מתי השקה של הספר? יש השקה ירושלמית. נכון, יש השקה ירושלמית. זה ממש לא רחוק מאיתנו? בנוקטורנו, נוקטורנו זה ברחוב בצלאל. אני גרתי, זה ממש ליד איפה שגרתי בשנה אחת שגרתי בה בעיר הקודש. שהייתה קרה. בית קפה נוקטורנו? כן, זה נוקטורנו לייב, זה ביום ראשון. בשעה? בשמונה וחצי. יש פתיחת דלתות בשבע וחצי, ויהיה נורא נורא כיף, כי תבוא יונית נאמן, ותבוא נועם פרטום, ויבוא יוסף קריספל, שהוא ראש המחלקה לאומנות בבצלאל, והוא חבר, והוא מהמם, ויהיה נטע ויינר, ותהיה סתיו מרין, המהממת. בקיצור, איך שאני מסיים... וטל אפטר ינגן, ואתה גם צריך לבוא. כן, אני מסיים את התוכנית. גם את צריכה לבוא עם הבעיר הקודש. אני מסיים את התוכנית ואני בא, אני מבטיח, תמר קפלנסקי, אני מקווה שנהנית, וזה לא היה קשה מדי. זה היה כיף מאוד, מה? אני שמח מאוד שזה היה כיף. אני לא אומר לכם עוד הפעם, על מקום ממצא לספר שלדעתי אתם צריכים לרכוש ולקרוא. תודה רבה לאחת וליחידה. תודה רבה לך. את באמת אחת ויחידה. תודה רבה לטל בוסידן שישב איתנו כל התוכנית, למרות שכתבו לי שם אחר. תודה רבה לאלברט קשר שהיה באוזן שלי. תודה רבה למישל, תודה רבה לכל מי שעסק במלאכה. יום חמישי, איזה כיף סוף שבוע, נתראה ביום ראשון. ומפה אני רץ ישר לנוקטורנו, כי יש השקה של הספר, בטח תבואו. אפשר להחתים את תמר על הספרים שלה. לילה טוב, נתראה ביום ראשון.